יוני סלמון, במאי הסרט ניגון, שאותו אתם רואים ברקע, הוא אחד האנימטורים היותר מוערכים והפעילים בארץ. הוא עמד בראש מחלקת אנימציה במכללת מנשר הרבה שנים, והבלוג שלו, שוליית הקוסם, הוא מקור עיקר ערך של מידע, תרגילים ומקורות לכל יוצרי אנימציה בארץ. את יוני הכרתי במסגרת הבמה המכוננת לקולנוע ואנימציה בסינמטק תל אביב, והשבוע פגשתי אותו לשיחה קצרה על אנימציה. אני הייתי ילד קטן שנורא אהב אנימציה, ולא יודעת בכלל שזה תחום שאפשר ללמוד בארץ, כי באמת כמעט ולא היה קיים. ועבדנו הכי כמו של פעם, כי לא היה משהו אחר, לא היה מחשבים. ניירות, שולחן אור, סרגל אנימציה. באיזה גיל היית? 12. ויש שם מכונת פילם, זאת אומרת צילמו, הייתה מצלמה שצילמנו לפילם ולא יכול לראות את התוצאה. היה צריך לשלוח את זה לפיתוח, ויכולת לראות אם האנימציה בכלל יצא ממנה משהו, רק שהפילם חזר מהפיתוח, ואז היינו רואים את זה, כן, זה היה מדהים, והציוד נראה לי היה שם הרבה שנים, ובסוף, לא יודע, בטח נמצא באיזה מחסן בבצלאל. אני זוכר את עצמי, אחד הזיכרונות הראשונים שלי זה שאני מנסה להעתיק מהטלוויזיה את הברדסים. ואחרי שנים הבנתי שלא רציתי רק לצייר אותם, רציתי להעתיק את התנועה, זאת אומרת, ברגע שראיתי את עולם האנימציה, הבנתי שבעצם זה מה שחיפשתי, יותר מאשר לצייר דמויות, יותר מאשר קומיקס, יותר מאשר איורים. זה מה שעניין אותי וזה מה שמעניין אותי גם היום, 30 שנה אחרי. אם היית פונה לילדים בני נניח 10, 12, שהם עכשיו ככה בצעדים ראשונים, הם נכנסים לתחום, הם מתעניינים בזה, איך כאילו, איזה טיפ היית נותן להם, איזה ככה משפט שאולי יכניס אותם? אז ברשותך כמה דברים. קודם כל, מה שאני אומר גם להורים שמחפשים איך ללמד את הילדים שלהם ציור, לזכור שהמשחק פה הוא יותר חשוב מאשר ללמוד אנימציה כדרך אחת לעשות את זה. לנסות, להזיז, לעשות דברים משוגעים, זה גם הכי כיף וזה גם הכי נכון לגיל הזה. אנחנו לא חייבים לחשוב ישר על האם מתפרנס מזה או איך נכון לעשות את זה. הדבר השני זה גם לא להתאהב רק במה שאתם מכירים. יש הרבה ילדים שאוהבים דיסני, אז זה מה שהם עושים. אוהבים אנימה וזה מה שהם עושים. ובאמת העולם של האנימציה הוא כל כך מגוון וכל כך יפה, שגם אם יש משהו שאתם מאוד מאוד אוהבים, אני מאוד ממליץ לפתוח קצת את הראש, לראות יצירות גם ישנות, גם אם קצת יצאו מתוך איזה בוידן, דברים שעשו ברוסיה לפני 50 שנה, או דברים שסרטי אנימציה עצמאים מאנגליה, כל מיני דברים, כי יש שם המון דברים ממש ממש מגניבים, ואנימציה בניגוד אולי לא יודעת שם, היא לא באמת מתיישנת. זאת אומרת, זה מדיום שהוא, גם אנחנו מסרט מלפני 100 שנה, אנחנו יכולים ליהנות ממנו כמו אתמול, בניגוד לסרטי לייב אקשן. אז לא לפחד גם לחפש דברים ישנים, כי באמת יש דברים נורא נורא יפים. תלמידים לומדים קצת את התחום של האנימציה, אבל הם לא באמת מכירים מה קורה פה בארץ. יש באמת אנשים שעוסקים בזה, יש יצירה בתחום, יש, זה קיים, אתה יכול לספר קצת מה קורה ככה בכמה מילים, מה המצב שלנו בארץ? אנחנו יחסית בתקופה מאוד מאוד טובה, שיש גם סטודיואים וגם יוצרים, אבל בעיקר כישרונות. זאת אומרת, התעשייה היא תמיד במתח יצירתי, כי תעשייה היא רוצה לעשות דברים מסחריים שמרוויחים כסף. אבל היוצרים שבאים לאנימציה הרבה פעמים, יותר מעניין אותם באמת ליצור דברים של עצמם. לפעמים זה הולך ביחד, ולפעמים זה לא הולך ביחד, וזה כל הזמן מתח. ואני חושב שיש היום המון יצירתיות, שבסופו של דבר גם מגיעה למקום המסחרי. זאת אומרת, כשיש הרבה אנשים שמיוצרים ועושים דברים מגניבים, אז בסוף גם כסף, ימצאו את הכסף כדי לממן את זה. אז מי שזה מעניין אותו יכול גם לחפש, אני יוצר אנימציה ישראלית מצוינת בווימאו, שירוויס Best Israeli Animation, גם קצת ביוטיוב, גם בבלוג שלי, שוליית הקוסם, גם איש את איגוד האנימציה, אבל באמת, חלק מהדברים שמיוצרים נורא נורא מסחרים, ויכול להיות שישעממו חלק מכם, כי הם באמת נועדו בעיקר, לא יודע, מהחברות הייטק, או כדי למכור מוצרים, אבל חלק מהדברים הם ממש מיוחדים ומגניבים, והשאיפה היא כמובן שתמיד גם המסחרי יהיה יצירתי. זאת אומרת שזה באמת לא יהיה שני עולמות נפרדים. כמו שדיסני תמיד אומרת, כאילו מה זה, זה אומנותי? זה מסחרי? לא, זה גם וגם. זה אומנותי וזה מרוויח כסף, זה לא בהכרח חייב להיות שני דברים סותרים. אוקיי, אני ממש מודה לך יוני. אם אתה רוצה להוסיף משהו או... לא, רק באמת, תהנו מה שאתם עושים ותהיו יצירתיים ותזכרו שזה מה שחשוב, אם תעבדו בזה או לא תעבדו בזה בעתיד, זה שאלות של מבוגרים. בתיאור הסרטון יש לכם קישור לסרט ניגון ולבלוג של יוני שוליית הקוסם,
אני מאוד ממליץ לכם לראות את הסרט וגם לקרוא את הבלוג של יוני. ביי חבר'ה, נשתמע.